אוקיי, נמשיך בתרגיל. נעשה תרגיל שיסכם את כל מה שלמדנו עד עכשיו. נתונה הפונקציה הזאתי, ונממש אותה בעזרת שערים. אז מה שקורה, אלה הכניסות x, y ו-z. אנחנו צריכים כאן את x גג, y גג, אז לכן אנחנו מכניסים אותם למהפך. ברגע שהכנסנו את זה כאן, את הנקודה הזאת למהפך, הקו הזה הוא x גג, והקו הזה פה, נכניס אותו גם כן למהפך, הקו הזה הופך ל-y גג. אז מה שקורה, החוט הזה הוא כולו x, החוט שפה זה x גג, החוט הזה זה y, החוט הזה פה מכאן זה y גג, והחוט הזה כולו z. בואו נתחיל לממש. אנחנו צריכים לממש את הפונקציה הזאתי. הפונקציה הזאתי זה פונקציה של שלושה משתנים שנכנסים לשער end. היא מקבלת את x גג, היא מקבלת את y גג, ומקבלת את z. ופה בחוץ יש לנו את פעולת הביניים של הביטוי הזה. אחר כך אנחנו ניקח ונממש את הקטע הזה. הקטע הזה מקבל את y ואת z, והנה פעולת הביניים של הקטע הזה. עכשיו נבצע על הביטוי הזה. כאן אנחנו לוקחים את x, נכנס x, פה נכנס z, ופעולת הביניים היא x כפול z. עכשיו מה שאנחנו צריכים לממש את החיבור ביניהם, פלוס, ואז אנחנו נכנסים את הכל לשער אור, ומקבלים פה במוצא את הפונקציה הזאת. אז מימשנו את הפונקציה הנתונה בעזרת שערים. נעשה פישוט בוליאני לפונקציה. ניקח את הפונקציה וכלי אלגברה נפשט אותה. אנחנו רואים שכאן יש לנו ביטוי משותף, משתנה משותף z וכולם מופיע. אנחנו יכולים להוציא לפני סוגריים, ואז כמו במתמטיקה יצא לנו שאם נפתח סוגריים זה כפול זה נקבל את הביטוי הזה, זה כפול זה נותן את הביטוי הזה, זה כפול זה נותן את הביטוי הזה. נעבור לשלב הבא. בשלב הבא אני רק מסדר את האיברים לצורך פעולה של כלל צמצום. אני מעביר את ה-x לכאן ואת הביטוי הזה לכאן, כי יש כאן כלל צמצום מספר 1, ואת ה-y לכאן. לפי כלל צמצום הזה, x זה עוד y גג כפול y, נותן את הביטוי הזה. ואז את זה אנחנו מעבירים לכאן. y גג ועוד y זה עוד כלל שהופך 1. למדנו את זה. והכלל הבא אומר ש-x ועוד 1 תמיד 1. ולכן אנחנו מקבלים 1. 1 כפול z זה עוד כלל שווה ל-z, וקיבלנו z. בסך הכל מכל הפונקציה הזאת היא שווה בעצם ל-z. נכניס את הפונקציה הזאת למפת קרנו ונפשט אותה, נראה מה נקבל. x גג y גג z זה x גג y גג z זה פה. רגע, עוד פעם. x גג y גג זה פה. אחר כך אנחנו צריכים לסדר את הביטוי הזה. y z הוא פונקציה ליטרל לא מלא, לכן אנחנו צריכים להשלים אותו. הגרעין אנחנו כותבים אותו כאן, y z, ומוסיפים אותו פעם אחת עם 0, פעם עם 1, לכן יש עם x גג ועם x. בואו נכניס אותו. x גג y, x גג y z זה פה, x y z
x, y, z, זה כאן. עכשיו הביטוי הזה גם כן צריך להשלים אותו, x, z. אנחנו לוקחים את x ו-z, זה הגרעין, זה וזה, ומוסיפים את y פעם אחת עם גג ופעם אחת בלי גג, ולכן x, y גג, x, y גג, z זה כאן, ו-x, y, z כבר הכנסנו זה פה. לכן נותר לקחת את הקבוצה הזאת, והקבוצה הזאת, אם נצמצם אותה, בעצם המיקום הזה זה x גג, y גג, z, המיקום של זה x גג, y, z, המיקום של זה x, y, z, והמיקום של זה x, y גג, z. אם נסתכל, ה-x משתנה, לכן מוחקים אותו, ה-y גם כן משתנה, נשאר z, והתוצאה היא z כמו שקיבלנו קודם. נעשה פתרון לפי טבלה לאותו ביטוי. אנחנו לוקחים, בגלל איזו פונקציה של 3 משתנים, מכניסים את כל האפשרויות, מכינים עמודת משתנים, עמודת עזר, פשוט יוצרים, אם זה 0 יוצרים 1, כי זה x זה x גג, זה y אז זה y גג, אם זה z אז זה z גג, פשוט מאוד. המספרים שפה עולים, ואם נשים לב בעמודה שהכנו כאן, הם בדיוק עולים בכיוון הזה. נעשה את החישוב ביניים לביטוי הזה, הנה הוא כאן, הנה התוצאה. נעשה חישוב ביניים לזה, התוצאה היא כאן. נעשה חישוב ביניים לעמודה הזאת היא כאן. ומה שקיבלנו, התוצאה שקיבלנו היא פה. תוצאה כללית. בעצם אם נסתכל, העמודה של Z בכניסה זהה בדיוק לתוצאה. אפשר להכניס את זה עוד פעם למפת קרנו, את כל המספרים עם האחדים פה, כל אלו עם האחדים, להכניס אותם למפה, מה שנקבל, נקבל כאן את האחדים, וזה ייתן לנו גם כן את אותה תוצאה של Z. מה שקיבלנו בעצם, קיבלנו מערכת ששלושה משתנים, שהיציאה שלה בעצם מקוצרת, מה שנכנס ב-X, ב-Z, יוצא החוצה, כאשר לא משנה מה נכניס כאן בשתי הכניסות האלה. נעבור לעוד תרגיל. נראה איך עושים סיכום. אנחנו נדרשים לעשות סיכום של A ועוד B. אנחנו מכירים זה, 0 ועוד 0 שווה ל-0, 0 ועוד 0 שווה ל-0, 0 ועוד 1 שווה ל-1, 1 ועוד 0 שווה ל-1, 1 ועוד 1 זה 0 עם קרי כאן, עם הנסה שיוצא. לכן נכין טבלה לפתרון הזה. כאן זה A ו-B, הכניסות. התוצאה של הסכום, מה שקיבלנו כאן, זה כאן, בעצם מיוצג על ידי שער XOR, והנסה שהוא כאן, הקרי, בעצם לא קיבלנו בכל המקומות האלה קרי, למעט המקרה האחרון, וזה בעצם שער end. ואם נממש את הפונקציה A ו-B בשער XOR לטובת הסכום, בשער end לטובת הקרי,
בעצם קיבלנו מסכם, שאם נכניס כאן את המספרים A ו-B, הוא יעשה לנו חישוב של ועוד עם קרי. זה מסכם לשתי סיביות. פשוט מכניסים כאן שתי סיביות, מכניסים ל-A ול-B, מכניסים פה, ומה שהוא עושה, הוא מוציא כאן את הפלוס A ועוד B, וכאן מוציא את הקרי. אנחנו נעצור כאן ונמשיך אחר כך.